מערכת החלומות. אז המערכת נמצאת ב-dreams.midburn.com ואנחנו נתחיל עם הרשמה. אז ניכנס להרשמה. בעצם אנחנו מכניסים את האימייל שלנו. זה יהיה איזה אימייל שלא יהיה. אנחנו נבחר סיסמה כלשהי, בעל 8 אותיות. ודבר אחרון שנעשה, אנחנו נכניס את קוד הרשמה. קוד הרשמה זה בעצם מספר הטלפון, יכול להיות שגם רשום פה מספר הטלפון. אז אנחנו נכניס את הטלפון, נעשה, השלב הבא יהיה, הצלחנו להירשם, במקרה הזה הכנסתי טלפון או אימייל שכבר בשימוש, אז אני לא יכול להירשם, אבל אתם תצליחו להירשם בשלב הזה. אז אני ישר אקפוץ להתחבר. אוקיי. זה בערך מה שקורה אחרי שהגענו להרשמה, אנחנו רואים שיש פה התנתקי, זה אומר שהצלחנו. שלב הבא אחרי הרשמה, אז אנחנו יכולים להיכנס לתוך חלומות, ואנחנו יכולים ליצור חלום. אז אנחנו נלך לצריך חלום. צריך חלום, אנחנו מתחילים משם החלום, חלום לבדיקה, סיכום החלום במשפט, זהו חלומי, שמי בעל החלומות, נכניס את כתובת האימייל כדי שאנשים יוכלו ליצור איתי קשר, ומספר טלפון שיהיה לתוך המערכת, וממשיכים בתיאור מלא של הרעיון, אם אנחנו זקוקים לחשמל, אם כן כמה חשמל מדובר, תאורה, משהו ישרף לו, אם החלום שלך משמיע קול, כן, קולות כמו וואו וגם ונמשיך קדימה. חלק שמעניין זה מידע על מטבעות אומנות. אנחנו נרשום למה אנחנו צריכים את התקציב, כמה מענקים אנחנו צריכים. אנחנו צריכים 10 מענקים במינימום ובמקסימום 20 מענקים. בחישוב של 5 שקלים למטבע זה 50 שקלים עד ל-100 שקלים. צור חלום. ויצרנו את החלום. שימו לב, אני נמצא בתוך החלום שלי, אוקיי? עכשיו השלב הבא אחרי שיצרתי את החלום זה להוסיף שרטוט או הדמיה. אז אני לוחץ על ערוך תמונות ואני לוחץ על choose file ואני בוחר תמונה כלשהי בשביל להעלות את החלום. בואו ניקח את התמונה, הזאת, נעשה את זה מעניין. open, אעלה תמונה ואני מחכה שזה יעלה. כאן יש לי התקדמות אחוזים, ממש כאן למטה כמה אחוזים הועלו. אני ממתין. בזמן הזה אני יכול לעשות נשימות, אז אפשר לקחת נשימה אחת ולשחרר. ב-60% אפשר ממש לנצל את זה כעוד נשימה. לשחרר, 72%, ונראה שזה גם לא ממש זז. טוב, ניקח עוד נשימה. ונמתין. אני רואה שזה לא ממש עובד, אז אנחנו נעשה תמונה אחרת יותר קטנה. נחזור לחלום. כנראה כי יש לי בעיות עם האינטרנט. אוקיי. ערוך תמונות. נעלה תמונה. נבחר תמונה קצת יותר קטנה, פחות משמעותית. נעשה open. נעלה תמונה. ופעם זה יהיה מאוד מאוד מהר. אוקיי. התמונה עלתה. הנה התמונה כאן. אפשר ללחוץ על הסר תמונה כדי להסר אותה. אנחנו נעשה חזרי לחלום. ובעצם מכאן אפשר לראות את החלום של החולם, האם משהו ישרף, האם החלום שלך משמיע קול. אם הייתי מלא עוד פרטים, היו מופיעים כאן. למעשה כל פריט שאני לא מלא הוא לא מופיע, או כן מופיע כאן. כאן אני יכול לראות רשימה אם אנשים רוצים ליצור איתי, ואני אכנס לזה. אז אני אחזור לעמוד הראשי. שימו לב שעכשיו עלה החלום, הנה הוא נמצא כאן, חלום בבדיקה, הוא לא כל כך יפה, אבל זה החלום. אם אני הולך לחלומות אחרים, אז יש לי אפשרות תוסיפי את שמי. תוסיפי את שמי בעצם שולח לבעל החלום, במקרה הזה סיוון, שולח את האימייל שלי ליוצר את החלום. ואני יכול לחזור. אם היא הייתה עושה את זה לי, אז בעצם הייתי יכול לראות את זה כבעל החלום, הייתי יכול לראות כאן את כל האנשים שרוצים ליצור איתי. זה בגדול מה שאנחנו צריכים לדעת עכשיו. יש פה גם את משאבים, יש פה שאלות ותשובות. אז יש פה שאלות כמו איך נרשמים במערכת, מאיפה היא מגיעה וכל מיני דברים נוספים. יש פה חלומות שהוגשמו ב-2015,
ונראה לי שזהו, בוא נראה איך אני מוחק חלום. אז אני יכול להיכנס לחלום שלי, ואני יכול למחוק את החלום, אם אתה בטוח. כן. והחלום נמחק, למעשה נשארנו עכשיו עם 4 החלומות. זה הכל. שלום. משהו אחרון זה חיפוש, יש פה חיפוש, אז אם אני אחפש את המילה למה, אז אני יכול למצוא פה את החלום, ואני יכול להגיד גם, אני יכול להסתיר חלומות שלא פתוחים למימון, נגיד רק החלום הזה פתוח למימון. בעצם כשאנחנו עוברים על חלומות יש שלב שבו אנחנו יכולים לפתוח את החלום למימון. אנחנו עוד נעבור על זה, אבל זה משהו אפשרי. משהו אחרון שיקרה זה כשאנחנו נפתח את המערכת לגרנטים, אז יש פה ווידג'ט, הוא קצת ישתנה, אבל נוכל ממש לבוא וככה היוזרים יעניקו את הגרנטים שלהם. תודה ששלחת 1 מענקים. עכשיו החלום הזה יש לו 40 מלגות. זה לא רלוונטי, זה חלום בבדיקה, אבל תדעו את זה. ביי.